בגלל שאני רוצה לקחת אתכם 30 שנה אחורה, ואני לא יודעת אם אתם תסכימו. אתם מסכימים? כבר מסכימים, כבר מסכימים. אז 1990, מאחוריי אוניברסיטה, בית ספר, קודם בית ספר, אחר כך אוניברסיטה, וכולי מתמטיקה. גם למדתי בבית ספר עם כיוון מתמטיקה, גם אוניברסיטה, אחר כך כאילו בלי חוסר הברירה הלכתי למתמטיקה. ואחרי שסיימתי אוניברסיטה התקבלתי לקפדרה ולימדתי 7 שנים סטודנטים מתמטיקה גבוהה. אז כאילו כל הזמן מתמטיקה, מתמטיקה. והכל טוב, התחלתי להתכונן לדוקטורט, עשיתי מבחנים, עשו מאיתנו ממש, סחו אותנו למצבים קשים מאוד עד שלהתקבל. התקבלתי, ובספטמבר 1990 בא לי פרופסור, מנהל מחלקה, ואני אומרת לו, אני מבטלת את הדוקטורט שלי, אדחה אותו לעוד שנה. הוא אמר למה? ככה, זאת אומרת שלימוד לעשות דוקטורט זה כאילו משכורת יורדת מאוד, עומס מאוד גודל, אז כאילו זה היה די נפוץ שבן אדם דוחה ודוחה את המעשים, אתה צריך כאילו לעשות. אבל מה הסיבה האמיתית? אני החלטתי שאני עולה ארצה. וההחלטה הזו הייתה כל כך חזקה, והיא באה, אפילו קשה להגיד, אמרה לנו דקלה בהתחלה שכל דברים כאילו שקרים לנו לא ברור מה, למה, אבל הם באים בגלל איזושהי מגמה, איזושהי סיטואציה שאולי קשה להסביר ברגע שזה קורה. ואז עם המון הרפתקאות אני עולה ב-1990, ואם להגיד מדויק יותר, ביום האחרון של 1990, ב-31 לדצמבר, אני באה לארץ. והרפתקאות בדרך ממש כל כך הרבה, אני אספר רק הרפתקה אחת. אני באתי עם המשפחה שהם לא תמכו ברעיון, אבל לא רצו להיפרד, אז גם הורים וגם אח שלי הקטן עלו יחד, ועוד היה לנו חבר משפחה 50, רוטוויילר ענק, 60 קילוגרם, וכלוב 20 קילוגרם. ובזמן שהייתה לנו עברה בבודפשט, כבר עברנו את בדיקת דרכונים, היינו צריכים לעלות למטוס, פתאום פנים אלינו את עובדי נמל שלא יכולים להזיז כלוב שהוא כמו פנתר שחור, קופץ מכל צד שמנסים להתקרב לכלוב. אז עברתי שוב את הגבול, הרגעתי את הכלב וכולם הגענו לארץ. בבוקר ביום ב-31 דצמבר באנו, בערב באנו למשפחה שהייתה לפנינו 30 שנה. כלומר שגם העולים חדשים. חגגנו את הסילבסטר ונעלם אצלי קול. לא יכולתי לדבר מכל העומס ומכל הדאגות וזה, אבל ידעתי אנגלית. אח שלי היה לו קול, אבל הוא לא כל כך דיבר אנגלית. ואנחנו הלכנו פעמיים ביום, לפני צהריים ואחרי צהריים, בכל המתווכים, חיפשתי דירה. אני אמרתי לו בלי קול מה צריך להגיד, דיבר על מתווכים, אבל שום תוצאות, לא היו דירות. במשך חודש דצמבר 1990 הגיעו 37,000 עלים חדשים. לא היו דירות, לא היו עבודות פשוטות, לא היה כלום, היו רק אולפנים מלאים מאנשים שכולם היו מלאים מרץ, מלאים אותו מטרות. וסך הכל, כולם היו מאוד אופטימיים, כולם למדו, כולם, זאת אומרת שזה היה קשה להבין איך כולם הסתדרו, אבל כולם היו יחסי ככה מלאים ציפיות, ואני בעצמי עכשיו 30 שנה כאילו מאחורי זה, אני חושבת שעלייה זה משבר עם תקווה, זה מאוד קשה, תאמינו למישהו שיגיד לכם שזה קל, מאוד קשה לעלות, לעשות משהו בחיים, אחר כך שוב לקפוץ ולהתחיל הכל מאפס. ואפס שלי התחיל מזה שרציתי איזושהי עבודה, איזושהי פרנסה, ולא היו עבודות פשוטות, לא היה אפילו
להשיג את המקום, איפה לעשות ניקיון בבית. לא היו עבודות, ממש. ופעם אחת אני חוזרת עם אחי מאולפן, נפגשת עם איזשהו בן אדם, מכיר, ואז הוא אומר לי, דיאנה, בא עם אישה אחת, אני הייתי צריך שתי נשים להביא לנקות כלים, את לא רוצה, עוד לא הספקתי לענות כן, לא, אחי דחף אותי, אמר, כן רוצה. וכל הסיטואציה הייתה מול מלון נוף, ואז אני הצלחתי, זו הייתה הצלחה גדולה מאוד, הצלחתי להתקבל לעבודה, לשטוף כלים, למזלי זה היו מכונות, צריך לשים את הכלים, ולמזלי לא יכלתי לעבוד זמן אחר חוץ מערב. בבוקר למדתי באולפן, בערב עבדתי, לפעמים זה היו לילה, לפעמים איזשהו חתונה או משהו, חזרתי הביתה בשתיים, בשלוש בלילה, עם החיוך, ואמא שלי כל הזמן אמרה, את עוד מחייכת? אבל זה נתן לי ממש עזרה מאוד גדולה, שאני כאקדמאית, אחר כך למדתי בקורסים, למדתי שנה וחצי, עכשיו כמה מילים על קורסים ספר, וקיבלתי אבטלה. זאת אומרת שהמלון עזר לי מאוד בחיים, וגם התחלתי לדבר עברית שם, והכרתי אנשים. היה ממש כאילו כניסה לחיים אמיתית, שבאולפן כולם דיברו רוסית. אז הקורסים, מה שעשיתי, סיפור היה כזה, שלמדתי אולפן א', אולפן ב', והלכתי לטכניון, רציתי להתקבל לקורס הסבה למחשבים, זה קורס שנה שהיו מקבלים רק אקדמאי לקורס הזה. עשיתי שם מבחנים, ולא מזמינים אותי, אז הבנתי שאני לא התקבלתי, ושלא לעבד זמן, עשיתי את, עברתי את הקורס ל... המורה מתמטיקה בערנים, התקבלתי והתחלתי ללמוד. אז עשיתי מבחנים באוגוסט, התחלתי ללמוד באוקטובר, לומדת עד אפריל, פתאום באפריל מקבלת מבחן לטכניון. אז התקבלת לקורס מחשבים. ונשאר לי רק חודש ללמוד, ואני לא רגילה בחיים שלי מה שלעזוב ככה. היה קשה להתקבל לקורס הזה, היו שם דרמות להתקבל, ואני לא יודעת מה לעשות, חפיפה. חודש אחד. ואתם יודעים שזו הייתה הפנה מאוד להזמין עולים חדשים לפסח. אז לפסח הראשון הזמינה אותנו משפחה אחת, ואחר כך בחתונה שלי הם סיפרו שהם מאוד רצו אפיופים, אבל כל האפיופים נגדו, נשארו לך. ואז אנחנו נכרנו אלי וסאר, ואלי היה מראה לי מתמטיקה בבוסמת, כיתות 13-14, היו עוד כיתות. ואני באתי בלחץ, בטרגדיה ענקית, אמרתי, אני לא יודעת מה לעשות, נשאר לי רק חודש, ולפספס את הקורס הזה בטכניון, אני לא יודעת מה לעשות, הייתי ממש בלחץ. התברר אחר כך, כבר אמרו לי לא מזמן ששם היה קורס של 70 אנשים למקום. ואני כאילו... ואז הוא אמר לי, דיאנה, את לא לימדת בבית ספר ברוסיה, בית ספר בישראל זה עוד יותר. מבטא, שפה, מנטליות. אני לא ממליץ לך, לכי לטכניון. והוא ככה נתן לי את הפוש. הלכתי לטכניון, למדנו שם משמונה בבוקר עד עשר בלילה. למדתי מחשבים, אני כאילו מתמטיקה ומחשבים זה לגמרי, דברים שונים לגמרי. אני לא יודעת איך חברות שלי למדו וגברים עם ילדים, שהיה מאוד קשה. אני הייתי לבד, לי היה יותר קל, אבל אנשים ממש שם עם ילדים, זה היה מאוד קשה. וכל הזמן חשבתי, איך אני נמצא עבודה? איך אני נמצא עבודה? אין לי ילדים, אין לי מישהו שיכול לעזור. ובסוף הקורס הם שלחו לי כל הפקולטה הטכניוני, שלחו את הרשומות עם ציונים, והיו לי ציונים גבוהים, והזמינו אותי ועוד מישהו לסטאז', אחר כך בסטאז', לא רוצה כבר לפרט כאן הרבה, הזמינו אותי לאיזושהי עבודה, היו מחפשים מתמטיקאי, מתמטיקאי של לעשות סטטיסטיקה. הסטטיסטיקות במתמטיקה הן ברמה מאוד שונה. יש סטטיסטיקות מאוד מורכבות, ואני במקרה שעזבתי קפדרה, שמתי איזשהו ספרים שעסקתי בסטטיסטיקה. ואז קיבלתי עבודה בטכניון, זה היה איזשהו פרויקט זמני,
שנה עבדתי, הספקתי להתחתן במשך השנה, דרך אגב, יש שם תמונה. זה כל הדברים, זה כאילו אני קוראת את זה אוניברסיטה של שטיפת כלים. והלימודים באולפן ולימודים בארנים, כאן דווקא טיול עם ארנים, אני עם חברה שאנחנו עד עכשיו, כל החברים עוד יש מזמן הזו, אצלה כבר יש חמישה נכדים אצל חברה הזו, זה אנחנו בתקופת שטיפת כלים וקורס. וסיפרתי שקורס הזה בטכניון היה יחד עם רעיון משהו שנה וחצי, אחר כך העבודה הזו, וחותמת חוזה לשנה שנייה, פתאום נפתח מכרז לאחראי מחשוב, איפה נפתח מכרז? בפקולטה למתמטיקה. ואני אירוניה של כל הסיטואציה, אני שוב מגיעה לפקולטה למתמטיקה, כבר בצד אחר, לא כמתמטיקאית, כמחשוב, אבל יצא ככה ש-20 ומשהו שנים כאילו מתמטיקה הייתי כמו מתמטיקאית, וכמעט תקופה דומה כמו מחשוב, אבל בפקולטה למתמטיקה. התחתנתי, בעלי לא דתי, הוא נראה כמו דתי, כולם שואלים הוא דתי, הוא כאן, אבל התחתנו, היינו בין עולים חדשים ראשונים שהתחתנו ברבנות, הכרנו שם רב עם עיניים חכמות, אני ממש ראיתי את הרב ראשון, רב מלכה, אתם מכירים? רב מלכה ברבנות כאן, עכשיו בגלל שלא היו כל כך מישהו מסביר לי וזה, הלכתי לעשות מיקרו. הלכתי לעשות לבד, בלי חברות, כמובן בלי אימא וזה, ואז באתי, אומרת, את לבד? אמרתי, כן, אני לבד, טוב, בוא נעשה מיקרה. ואז היה לי כאילו את השיער יחסי קצר, ואז היא כל הזמן אומרת, לא, השיערות שלך מגיעים עד... אמרתי, מה זה מגיעים? אני כבר חוויה שאתם לא יודעים מה זה, תדעו לכם. אבל נהניתי, מפה זה היה מיקווה במרכז כרמל, וכאילו שם גרתי לרחוב. והיה מאוד נחמד. הרב מלכה הזו הוא מאוד הרשם אותנו, אנחנו היינו מאוד מופתעים. והיה רק סיפור אחד מצחיק, שכבר באנו להגיש את המסמכים. אז הפקיד אומר לדני, אתה צריך להוכיח שאתה יהודי. הוא אמר, אני צריך להוכיח שאני יהודי. כנראה הוא היה מופתע כל כך, בקיצור, בסדר, בסדר, העבירו לנו הכל, אמא שלי ואמא שלו דיברו יידיש, כאילו, את והחתונה שלנו הייתה ממש חברים וזה, בין חתונות ראשונות. אז נמצא ככה שאחרי שעברתי מכרז, דיקן מזמין אותי, הוא אומר, דיאנה, תגידי במקום עבודה מה שתצליח, תגידי שקיבלנו אותך לעבודה, תגידי להם שאת עוזרת. ואז אני אמרתי, רגע, רגע, יש לי גם משהו. המכרז וכל המפגשים, הכל עבר כמעט חצי שנה, נפלתי שם לאיזושהי שליטה ארוכה של סגל. אמרתי, גם אצלי יש חדשות, אני נכנסתי לרעיון. הם היו בעלים, הם היו צריכים מהנדס דחוף, ולפי חוק יכלתי להיות שנה, חוק. אבל אני חושה לצי, תגידי מה הטכניון שלך, אמרתי, זה לידה ראשונה, אם זה יהיה לכל בסדר, אני חוזרת בעוד 12 שבועות. אני צריך לחשוב. ואז נפרדנו. שוב, ואני מחכה, פתאום הוא מזמין אותי, וזה פרופסור היה מאוד חזק, מאוד עצמאי. הוא אמר, את יודעת מה? אני חשבתי שגם נשים שלנו מדי פעם לידות. אז הזמין אותי, קיבל אותי לעבודה, ואז אני התחלתי לעבוד, ועכשיו, כבר 20 יותר משנה שעברו, פרופסורים מספרים לי, קיבלו בחורה, רוסייה, עם מבטא שלא ברור כל כך את כל הדברים, ופתאום התחילו את בטן לעלות על האף.
בקיצור, ביוני התחלתי לעבוד, ובנובמבר ילדתי. זה הבת, קרין. היא עכשיו בת 25. בגשת. זהו? 15 דקות? עברו 15 דקות, אבל בואי תסגרי את זה. נהדר. תודה.